אורות התורה. אנחנו בפרק ט', שור מספר 42, באות י' ג', בפסקה י' ג', פסקה אחרונה, פרק ארוך קצת היה, היום נסיים אותו בעזרת השם. מה למדנו בשור הקודם? אומר שמי שלומד את התורה רק לצורך קיום החובה ההלכתית יכול להסתפק בפשט התורה וההלכות. אבל מי שחש חשק וחיבור פנימי ללמוד תורה פנימית, להשכיל בדרכי השם, זהו רצונו של הבורא שיעסוק בכך. ולא יגיד, זה דבר גדול מדי. אבל גם ייזהר ממקום אחר. שיזכור שיש חשיבות להקדיש זמנים קבועים גם ללימוד פשטי התורה. אבל העיקר של אותו אדם יהיה לימוד של פנימיות התורה. הוספנו שדווקא בדור שלנו, כמו שאומר בעל הסולם, יש עניין גדול שהנפשות נמשכות לפנימיות התורה. אז מי שליבו נמשך ללמוד דברים עמוקים, זו חובתו ללמוד. שלא ייבהל, כך אומר הקוק, שלא ייבהל מכך שאחרים אינם לומדים כך. שיהיה מספיק חזק, מספיק עם עוז רוח. מי שנפשו חושקת בכך, זה מאוד חשוב, מאוד חיוני עבורו, להעמיק בידיעת השם, כדי להשיג יראת שמיים אמיתית, ולהיות בבחינת שיוויתי השם לנגדי תמיד, שבאמת יהיה מחובר. יש הבדל בין בני אדם, לכל אחד יש נטייה אחרת, לכל אחד טבע אחר, וצריכים להיות קשובים, למצוא את הדרך המתאימה לכל אדם ואדם. לא רק כולם צריכים להיות שטנץ אחד, יש דברים כלליים, אבל גם צריך להסתכל לטבע הפרטי של כל אחד. כשיש לבן אדם טבע מסוים, חשוב שהוא יישאר מאוזן וילמד גם את החלקים האחרים בתורה, אבל המכה היא תהיה לפי הטבע המיוחד שלו. פרק י' ג', פסקה י' ג', לפי דרך המעיינים הרוחניים בסדר לימוד ההלכות, שלא להיות עסוק בהוויות הסוגיות, כי אם בהלכה ברורה. זאת אומרת, כשאתה מתעסק בהלכה, בשונה ממה שדיברנו קודם על ההתעסקות בפנימיות, אז הוא מדריך אותנו גם איך להתעסק בהלכה כשאתה מתעסק בהוויות הסוגיות. על כן, צריך שההלכה תהיה ברורה. על כן ירבה בהקדמת חובת הלבבות להורות שדרך הראשונים היה להוקיר מאוד את עיתם מלעסוק בה בפרטי השאלות המעשיות. ושיננו את דברי הקבלה ושמו עיקר עיונם בכללות העבודה וטהרת המידות והדעות.
זה היה הדרך הראשונים. מה הכוונה? היה להוקיר מאוד את איתם. זמנם היה חשוב. לכן לא רצו לבזבז אותו לעסוק בפרטי השאלות המעשיות. זאת אומרת, זה לא כל כך, אתה עושה קצת ככה, קצת ככה, זה לא העניין. ושיננו את דברי הקבלה, ושמו עיקר עיונם בכללות העבודה וטהרת המידות והדעות. אבל מה לעשות אם צריך לברר משהו? אבל לפעמים צריך לברר משהו עד הסוף, מה עושים? צריכים לדעת מה הפרטים, מה ההלכה, מה אתה לא רוצה לדעת מה ההלכה? איך תדע לפעול? הוא אומר, כשהיה נדרש להם לברר עניין מעשי, מסופק, ביררו אותו בתכלית הקיצור על פי היסודות שהיו בידם. ואם היה הדבר נוטה לכאן או לכאן, החליטו על פי רוב דעות. לא עשו מזה עניין גדול. אז הרוב אמר ככה, נעשה כך, מה זה כל כך חשוב? רק לדוגמה, החברים החליטו לצאת לטיול. אז אם ללכת למקום הזה או למקום הזה, הם נראים בערך אותו דבר. אז למה בדיוק ללכת? אבל זה כבר לא משנה. תלך לפה, תלך לפה, תשמור על העניין המרכזי שאתה עם חברים. זה העניין. תשמור על הנקודה הפנימית, על ההתייחסות הפנימית העמוקה שלך. אז זה ביררו אותו בתכלית הקיצור. וכן הרמב״ם שציווה לתלמידו באיגרתו שכשיקבע ישיבה יעסוק בחיבורו משני תורה וחיבור עריף ורק שיהיה להם ספק יכריעו על פי התלמוד ולא צריכו לדאוג כלל שמא לא יוכלו ללמוד או ללמד דבר מדבר. כי היושרת השכל הבאה מהשכלה הגבוהה, אשר ממעין יראת השם הבהירה, מיישרת את הסברה עוד יותר מהעסק בפרטי ההוויות. אומר, תראה יהודי יקר, כשאתה מגיע ליראת השם בהירה, מיישרת את המחשבה יותר מכל הפרטים שאתה מתעקש להעמיס על עצמך. כאשר יש לך יראת השם, אז הסברה מתיישרת לך. ההבנה הזאת היא, כל אחד יכול להרגיש אותה, שכשהוא נמצא אפילו במצב רוח טוב, אז הסברות שלו הן אחרות מאשר הוא במצב רוח לא טוב. אז אותו רעיון, אם יש לך יראת השם, בהירה. בהירה הכוונה היא שזה לא משהו חשוב כזה בצד שאתה רק אומר, כן, יש יראת השם. לא, זה משהו שאתה צריך להרגיש אותו. אחותם שלא באו לידי מידה זו, לאיזה מידה? של יראת השם תאורה. יראת השם בהירה. ליישר את שכלם על פי העיונים העליונים, הם צריכים יותר לעסוק בעסק הפרטי של ההוויות. אז מי צריך את כל הפרטים והפרטי פרטים? מי זה הם? מי שצריך את העסק בפרטים ופרטי פרטים
של ההלכות הם אותם שלא זכו ליראת השם בהירה. ברגע שיודעים את הנקודה העמוקה, אז זה לא שלא רוצים לדעת פרטים, רוצים, אבל הפרטים מתבהרים הרבה יותר כשאתה שומע את הפרטים, תרצה לתפוס את ההכללה שלהם. כשתפסת את הכלל, אז אתה לא צריך עוד פרטים ועוד פרטים ועוד פרטים. מי שלא תופס את הכלל, אז הוא רוצה לשמוע עוד פרטים ועוד פרטים ועוד פרטים. הבנת את הכלל, לא צריך כל כך הרבה פרטים. ולמה אתם צריכים את הפרטים? כדי שיוכלו לדון בלימוד דבר מדבר. אבל הם לומדים רק מהיקש, הם לא לומדים מחוויית הכלל, מהתפיסה של עצם הדבר. וכן צריך זה כל אדם את ילדותו. באמת צריך ככה לעשות. ילדים יותר התעסקו בפלפולים האלה. אבל תלמידי חכמים, זקנים, שירצו לשום עמלם בהשכלה העליונה של זיכרוך הדעות והעמידות, הם צריכים להיות גיבורים בשינון ההלכות על פי המקורות היותר ברורים, ולא לעסוק כל כך בדקדוקים פרטיים, שנשמתם הגדולה תרגיש אז מכאוב עצום של צער הקטנת מאורותיה. אז כמו שבן אדם מגיע להרגשת אהבה וצריכים להתחיל להציג בפרטים, רגע, אז תביא מתנה לאשתך כדי להעניק לה אהבה, אם אתה מרגיש מה זה אהבה, אז מתחילים לחקור רגע, אבל איך תשים את הסרט הוורוד? האם תקשור פרח או פרפר? והפרח, איך הוא יהיה קשור אם זה יהיה פרח? פרח קנוי, מוכן? די, מה זה משנה? עכשיו אתה מתעסק בפרטי פרטים האלה, הם לא כל כך חשובים. אתה מאמיס על הנפש סתם פרטים. אבל מי שאין לו משהו אחר, אז מתעסק בזה ומקיש דבר מדבר, אבל זה בגלל שלא תפסת את הכלל. אז הם צריכים יותר לעסוק באותם פרטים, בדקדוקים. וברור שאם הפגיעות והחזרה תדירה בדברי ההלכות הפשוטות, ולפעמים גם כן עיון ההלכה, כדי שלא יתשטש אצלם סדר מסע ומתן הלכתי על ידי העיון הפנימי ויושר הסברה שבהשכלות האלוקיות, יעלו במעלה גדולה ביושר העיון של ההלכה. עד שיזכו תמיד לכוון הלכה ברורה, ובכל מקום תהיה הלכה כמותם, כי השם עמם. אז צריך לראות שאדם יודע לכוון את עצמו. אז טהרת המידות והדעות הם דבר יותר חשוב רק בלימוד עוד פרטים ועוד פרטים. אתה לא מכונה של פרטים. אתה מכונה של יצירת נפש. ופרטים, ידע זה חומר. לא יעזור לך אם יהיה לך מפעל שתעמיס את החומר, כדאי לקנות את המכונה שיודעת לייצר את המוצר, את הצורה. והצורה היא הצורה הנפשית. אם הגעת ליראת שמיים הנכונה, אז אתה תוכל ללמוד באופן הראוי. אם לא, יהיה מאוד קשה שתגיע למקום הראוי. בעצם הוא עוד יותר מראה לנו את החשיבות של לימוד הפנימיות באופן הראוי. אז אולי נראה, אחרי שסיימנו בכמה מילים אולי, את הפרק הזה, מה היה העיקר
שלנו בפרק. אז הוא אמר שצריך לעסוק בלימוד התורה בהתאם לכישורים והכנה האישית של כל אחד. הלימוד צריך להיות שלא מתוך יהירות, אלא מתוך מטרה רוחנית אמיתית להידבק בהשם. צריך להקדיש זמן לא רק ללימוד חיצוני, אלא גם ללימוד פנימי של מוסר, של לימוד הקבלה, של פנימיות התורה, שיוכל לעיין באופן פנימי בתורה. ככל שאדם מגיע ליראת שמיים, לתפיסה כללית טובה יותר, ואת זה אפשר לעשות דווקא דרך פנימיות התורה, אז לא צריך את כל הפרטים הללו. לכן, כל זמן שהוא קטן ולומד רק מהקש, אז אין ברירה אלא ללמוד את הפרטים הללו, וזה טוב לקטנים. אבל מי שכבר גדל ומשיג את המוחין, את הפנימיות, כי יש לו יראת השם טהורה ותפס את הכללים, אז כבר לא צריך את הלימוד הפרטי הזה. ואפשר ללמוד גם מהפרק הזה המיוחד, שלימוד פנימיות התורה יש לו חשיבות עליונה, ובוודאי יותר גדולה החשיבות מהלימוד רק של הפרטי. אבל צריך לבוא עם נפש שבאמת רוצה ללמוד את הכללים האמיתיים בתורה, ולא להסתפק רק בדברים שהם לימוד שהוא הופך להיות רק חיצוני. בפרק הבא, בפרק י', אנחנו נעסוק, בעזרת השם, הוא נקרא לסתרי תורה ורזיה, נעמוד יותר על עניין ההשקפה הנכונה בלימוד פנימיות התורה, ומה היא אומרת. אז עד כאן היום. תודה רבה.